וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. והיה כי תבוא אל הארץ ולקחת מראשית כל פרי האדמה ושמת בתנה. ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך. ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. הזורעים בדמעה ברינה יקצורו, בו יבוא ברינה נושא אלומותיו. ריב הערים, כתבה ריקי זקן. ים סוף נקרא לשניים, ובני ישראל עברו, יצאו ממצרים. כעת במדבר אלוקים בחר את האר, עליו יעלה משה רבנו לקבלת התורה. בין הערים פרצו תככים מיער אחי אחי. כל אב הגיע לספר כמה הוא גבוה וכמה הוא יפה. וכל הר סיפר על מעלותיו, כמה טוב הוא באביב ונעים הוא בסתיו. כל אר ואר אמר שהוא מוכשר מכל השאר. כל אר חשב שהוא אר חזק יותר, כל אר חשב שהוא האר המתאים ביותר. רק אר סיני שתק, נחבא אל הכלים. אר סיני לא השתתף בתככים בין הערים, הרגיש נמוך מאחרים, שתק, מילה לא אמר. ואותו אלוקים בחר. אר סיני נמלא אורה כאשר משה רבנו עלה לקבלת התורה. עשרת הדיברות, כתבה ריקי זקן. ענן כבד על אר סיני, כל שופר חזק וברקים, ועם ישראל בתחתית האר עומדים,
חרדים. כל שופר הולך ומתחזק, ועמדו מרחוק, ולמשה רבנו המתינו שיחזור. משה רבנו ירד מנהר, את דברי האל לעם ישראל מסר. על שני לוחות ברית חקוקים באצבע אלוקים. אלוקים הוא האל, לא יהיה לך אל אחר. לא תעשה פסל ואליו תשתחווה. לא תישא את שם השם לשווא. זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך. לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד. וענו העם, נעשה ונשמע. שיר לשבעת המינים, כתבה ריקי זקן. שיר לחיטה ושעורה, המחוללות בשדות. שיר לחיטה ושעורה, בחג השבועות. שיר לגפן ותאנה רעננות. שיר לגפן ותאנה, בחג השבועות. שיר לרימון, שופע אסיס אדום. שיר לרימון, בחג השבועות. שיר לזית, מבשר השלום. שיר לזית, שיר לשלום. שיר לתמר, שיצא היום לרקוד. שיר לתמר, בחג השבועות. ארץ זבת חלב ודבש, כתבה ריקי זקן. בארצנו ביקורים היום הבאנו. פירות הארץ עייפים. פירות הארץ המיוחדים. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. בארצנו שיבולת רוקדת בגננו. שיבולת נעה ברכות. שדות לבשו מלכות. בארצנו היום. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. מגילת רות לילדים, כתבה ריקי זקן. ימים קשים בארץ, ימי רעב, והאיש אלימלך לקח את אשתו ושני בניו לגור בשדי מואב. כעבור זמן לא רב,
יום בהיר אחד, אלימלך עזב. אלימלך לא שב. נותרה אשתו נעמי עם שני הבנים. עברו הימים, גדלו שני הבנים. האחד נסע לאישה את אורפה. השני נסע לאישה את רות. עברו השנים, ויום אחד בעיר עזבו הבנים. עזבו ולא שבו עוד מהמרחקים. נותרה עמם נעמי עם שתי חלותיה, רות ואורפה. חשה נעמי בצער, כי באמתחתה לא נותר דבר עבור חלותיה המלאות חיות, אורפה ורות. קרבה נעמי אל הקלות, נפרדה מהן, ובעיניה דמעות. אורפה אכלה לדרכה, ורות בנעמי דווקא. ביקשה רות מנעמי להישאר עמה. ביקשה רות מנעמי, אנא, אסכימי נא. כי אל אשר תלכי, אלך, ובאשר תליני, אלים. אמרה רות לנעמי, אנא אסכימי, ואשאר איתך תמיד. נעמי ורות, יד ביד, עזבו את שדי מואב, והגיעו לארץ ביחד. ובארץ זמן קציר, ואיש גיבור חיל ניצב בשדות על הקוצרים. הלכה רות לשדה ללקט שיבולים, פגשה את האיש וחששה. האיש שמו בועז, והוא שמע על טוב ליבה האב. הוא שמע על חמלתה, כיצד דבקה בנעמי חמותה, ולא עזבה אותה. אמר בועז לרות, עם טוב לב שכזה, אל תחששי, צאי אל השדה. לקטי שיבולים ושעורים, מזה ומזה. אמר בועז לרות, אני ידידך. עודתה רות לבועז, והלכה ללקט בשדות הרחבים. עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים. אלבש לי חג, כתבה ריקי זקן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום שלי שמח. אלבש לי חג אצל הגן, תנה עם פירות אילן. הגן פריו נתן, פרי חדש ורענן. ברכת החג היום בגן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח,
היום החג שלי שמח. אלבש חיוך מיוחד. אלבש לי חג. וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. והיה כי תבוא אל הארץ ולקחת מראשית כל פרי האדמה ושמת בתנה. ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך. ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. הזורעים בדמעה ברינה יקצורו, בו יבוא ברינה נושא אלומותיו.